בואי בעשרה, דף נ"ז, מתחיל מכביזת השם, שתי שורות אחרונות של הדף הקודם. ראינו במשנה שלוישו אחין ואחוד מצטרף עימוהן, הרי אלו שלויש איידויוס ואין איידוס אחס לאזומה. כמו שדיברנו שלוש אחים, ראובן, שמעון לוי, יש אחד זר שקוראים לו אברום, ואז שלוש שנות החזוקה, ראובן ואברום מעידים על שנה הראשונה. שמעון ואברום על שנה שנייה, לוי ואברום על שנה שלישית, וכך יש לו חזוקה. מביאה הגימורי מעשה, ההוא שטורי דא וכסי מעלי בית רי. היה שטר שהיו חתומים עליו שתי עדים, שטר הלוואה. עכשיו המלווה הוא צריך לקיימו. כדי שאלוהי ולא יטען מזויף, או שהוא כבר טען מזויף, הוא צריך לקיים את החתימות. עכשיו כך, האופן הקל ביותר לקיים, זה להביא את שתי העדים. שתי העדים שחתומים על השטר מגיעים לבזן, וכל אחד מהם אומר, זו חתימת ידי. לכאורה על כל חתימה יש רק עדות אחת. אז הרשב"א מביא שכמה מצורים לך חומש מספיק שכל אחד מעיד על חתימתו כי אנחנו אומרים אלמונה שבשטר הם מעידים כביכול הם אומרים אנחנו ראינו המלווה וחתמנו אז מספיק שתיים אילו היו מעידים על החתימות אז על כל חתימה יש לי רק אחד אבל כיוון שהם מעידים על ההלוואה אז מספיק שכל אחד מעיד על חתימתו אבל מה קרה כאן המעשה שלפנינו שוכיב חד מנהו אחד משתי העדים החתומים מת ואז איך מקיימים את החתימות שמביאים שתי עדים, והם מעידים, כן, אנחנו מכירים שזו של החתימה שלו. אבל כאן כבר צריך שתי עדים, כאן זה כבר עידוד על החתימה. עכשיו, מה קורה עם העד השני שהוא חי? הוא יכול לבוא ולהעיד על חתימתו, וזה מספיק. על החתימה השנייה צריך שתי עדים. אז לכאורה היה אפשר להשתמש באותו עד שחתום, והוא עדיין חי, שהוא ועוד אחד מהשוק יעידו על החתימה השנייה. אז לא. כמו שהרשב"א מביא, עוד מעט נראה בגימור כאן אצלנו את הסברה, הגימור בקסובס אומרת שלא, צריך דווקא שתי עדים אחרים שיעידו. למה? כי כמו שאמרנו, עד החי הוא מעיד בעצמו לבדו על חתימתו. למה? כי הוא מעיד על מונה שבשטר. אז מה יצא? כתוב הפסוק על פי שניים עדים יוקום דובו. אז חז"ל הבינו שעל פי שניים עדים צריך שיהיה חצי דבר על פי של זה וחצי דבר על פי של זה. דהיינו כביכול ששתי עדים מעידים על מונה, אז אחד מעיד על חמישים והשני על עוד חמישים. ברור ששניהם מעידים על 100, אבל כביכול אני מוציא על פי אחד חמישים, על פי השני 50. מה יקרה כאן? זה שחי מעיד על חתימתו. יש לנו 50, נניח ששטר הלוואה מדבר על 100. אחר כך הוא ועוד אחד מעידים על חתימה השנייה, עוד 50. אז מה יצא? שהוא מעיד על 50 שלו, ועוד 25 בחתימה השנייה? אז יצא ששלושת רבעי ממון יוצא על פיו, ורק רבע יוצא על פי העיד השני. אז זה לא בסדר, לכן צריך ששתי עדים אחרים יבואו ויעידו על חתימתו של השני, ואז זה חמישים חמישים. אז למעשה במקרה שלפנינו, זה מה שהיו צריכים לעשות. זה שחי העיד על חתימתו, והמת היינו צריכים לחפש שתי עדים שיעידו שהם מכירים את החתימה. אז מה היה? עושה אחו אה דאי דקוה, הגיע אחיו של העד החי, ואחד אחרין אבוד אחד אחר, לעשו דאחסים עשיודי דאידוך, להעיד על חתימתו של העד השני המת. עכשיו כך, כמו שהרשב"ם מביא עוד מעט, התירה פוסלת קרובים לעדות, כביכול זה כמו איש אחד. כששתי אחים באים ומעידים, אז זה עדות אחת, זה כמו איש אחד שמעיד, שתי אחים זה כמו איש אחד. ממילא גם כאן, אז כביכול, יש לנו את העד החי, ועל העד המת מעידים מי, אחיו שהוא כמו איש אחד איתו, ועוד אחד. אז זה לא בסדר. אבל אה, בכל זאת, צוואר אבינה למימר, ללמוד ממשנתנו שזה כן בסדר. היינו מס ניסן שלו אישו האחין ויכול מצטער אף הרי זה ברור שאם שתי האחים יבואו ויעידו על חזוקה, לא נקבל אותם, זה כמו אחד. בכל זאת כאן מקבלים את שלושת האחים ועוד אחד על החזוקה של שלוש שנים. למה באמת? כי כל אחד מהאחים מעיל לשנה אחרת. השנה הזו יש לי שתי עדים, השנה השנייה יש לי שתי עדים, השנה השלישית יש לי שתי עדים. אז אם כן, גם כאן. עד החי עיד על החתימה שלו, ואחיו על חתימת יד המת. אז כן אפשר לפצל את זה. עומא לרבשה, מי דומה? עוסום, במקרה של משנתנו, לא יוצא הממון פחות רבע, זאת אומרת שלושת רבעי מהממון, אפומי דאחי. זה לא יוצא על פי האחים, אלא חצי על פי האחים וחצי על פי העד השני. דהיינו כר בחזוקי, אנחנו אומרים כך. יש לנו את ראובן ואברום על שנה אחת, את שמא ואברום על שנה שנייה, את לוי ואברום על שנה השלישית. אז יש לנו, השדה יוצאת על פי ראובן, שמא, לוי שהם באמת כמו אחד, ואברום. אז חצי חצי. אז זה, לא, אז זה לא, אין שום בעיה כאן. אבל אוכל במקרה של השטר, נופיק נאקר ריבי דמומויינה, נוציא שלושת רבעי, כל הממון פחות רבע, אפום מדעכי. למה? כי אנחנו אמרנו שתי אחים הם כמו אחד. אז מה יוצא? שעל חתימה אחת מעיד העד החי, אז חמישים על פיו. על החתימה השנייה מעיד אחיו שהוא כמוהו. אז שוב יוצא שעל פי שתי אחים ביחד, שהם כמו אחד יוצא 75 אחוז, 75 זוז מהמאה, ו-25 על פי עד השני. לכן אי אפשר להשתמש בעד הזה, צריך שיבואו שתי עדים זרים לחלוטין, להעיד על חתימת העד השני שכבר מת. ונעבור למשנה הבאה. המשנה הבאה, כמו שהרשב"ם מסביר, מדברת במיני תשמישים, שאדם משתמש בשל חברו, ונתחיל לפי האב מנה של הגימורה, לפי תחילת דברי הגימורה, שמדובר באדם זר, אדם זר נכנס לחצר חברו, הוא עושה שם איזשהו שימוש שלוש שנים, והוא טוען, אתה בעל החצר נתת לי לתשמיש אין מתנה או מכרת לי, אז נראה כאן שיש הבדל, אם זה תשמיש קבוע, אדם מקפיד על זה אז יש לו חזוקה, הוא נאמן בטענתו שהוא קנה או קיבל מחברו את הזכות לעשות כאן את הדבר הזה. אם זה לא תשמיש קבוע אז לא. למעשה גם בדף ו' וגם בדף מ"א ראינו ברשב"ם שחזקת תשמישים לא צריך שלוש שנים. למה כאן צריך שלוש שנים? אז באמת הרשב"ם מסביר זאת בקצרה. כי כאן הוא לא מדובר סתם בשימוש בשל חברו בלי לקחת משל חברו. שם למשל דיברנו להשאין את הקורות על כותל חברו, זה לא לוקח מחברו חלק מהקרקע. אבל כאן מדובר, כמו שנראה למשל, הוא מעמיד תנור בחצר של חברו, הוא לוקח לו איזה עמה עלמה בגודל של התנור מחצרו, אז כביכול הוא קנה ממנו עמה למה אז כמו שאדם קונה מחברו בור, שיח, מאורו, ביסה שלוחין, קרקע, צריך שלוש שנים לחזוקה, קרקע כאן הוא צריך שלוש שנים לחזוקה. הרשב"ם מציין שתחילת דברי משנה, אלו דבורים שיש להם חזוקה, מסביר מרחננאל באופן אחר, הוא חולק על רבו מרחננאל והוא מסביר שלא ייתכן לפרש כך. אז הוא אומר את המשנה, אילו דבורים שיש להם חזוקה, אילו שימושים שיש להם חזוקה, שאחרי שלוש שנים שהוא כך משתמש, הוא נאמן לטעון שיש לו כאן זכות לעשות זאת, או במתנה או במכר, ואילו דבורים שאין להם חזוקה. אז קודם כל מפרטים את הדברים שאין להם חזוקה. או יאמר מיד בהמי בחוצה, מעמיד בהמות, זה לא דבר קבוע. או תנור שאינו קבוע הוא העמיד, או ריחיים של יד שאינם קבועים. או וקיריים, או מגעד אל תרנגולים, או ונוי סנזיב לוי בחוצה. אינו חזוקה, כי כל דבר שהוא מטלטל ולא תשמיש של קביעות, אז בעל החצה לא מקפיד, יכול להיות גם 4-5 שנים. לכן אין לו חזוקה, למה לא מחית בידי? אומר לו בעל החוצה, לא חששתי למחות, אתה לא עושה כאן חזוקה. אתה לא עושה כאן מעשה בעלות ממש של שימוש קבוע. לא היה אכפת לי, אמרת אני מרשה לך, כשיהיה אכפת לי, כמו עכשיו, אני מקפיד ואני מסלק אותך. אילו כדרים שיש להם חזוקה, כמו שפתחנו במשנה. אבל אוסו מחיץ אלה בהם תגובה עשור התפוחים, עשה גדר מסביב, דבר קבוע, וכן לטנור, וכן לקיריים, וכן לריחיים. אז יש לו חזוקה שכל מקום תוך המחיצות יכול לטעון לו כוחו ביודי, אם כבר עברו שלוש שנים. כמו כן, איכניס תרנגוילים לתוך הבית של חברו שלוש שנים, אז זה בדדה מקפיד, בחצר הוא לא מקפיד, בבית הוא כן מקפיד. אז יש לו ראייה שוודאי הוא עשה זאת על פיו, וברשותו. או ואוסו מוקם לזיבלו, לא סתם הניח זבל בחצר שזה דבר לא קבוע. הוא עשה לזה מקום, או אומויק שלוישו, הוא חפר בקרקע עובק של שלוישו טפוחים שלוית פזר הזבל, שכאן שם הצטבר. אוי גבוהה שלוישו, עשה מחיצה סביב מקום הזבל, גבוהה שלוישו טפוחים. אז באילו דברים, הרי זו חזוקה. אז כמו שאמרנו, הגימור מבינה בתחילה שמדובר שאדם משתמש בחצר של חברו. טמאה הגימור היא מיישנר ריישה, שבהעמדת בהמה וכולי אין לו חזוקה, או ומיישנר סייפה, שמועשה מחיצה וכדומה, יש לו חזוקה. הרי ודאי מקפידים בני חצר על איש נוכרי שיביא כאן בהמותיו, ומכך שלא מיכו, ודאי שיקנו לו מקום בחצר להעמיד בהמותיו, והמה אין לו חזוקה. עומר עולה. אז הוא בינתיים ממשיך עם ההבנה הזו שמדובר באדם זר, ובכל זאת הוא רוצה לייסד כזה יסוד. יש לנו הרי שתי מושגים של חזוקה, כמו שהזכרנו במישלנאיל. יש חזקס קיניאן ויש חזקס ראיה. חזקס קיניאן שאדם עושה פעולה של מעשה בעלות, נועל גודע פורץ, בנכסה הגר, והוא הדין שהוא קונה מחברו. ויש חזקס ראיה. אדם קנה בכסף, בשטר, בחזוקה. אלו מאי, עברו שלוש שנים. והוא טוען, ראיה לכך שכבר קניתי את זה לפני שלוש שנים באיזשהו קניין, כי אני יושב כאן שלוש שנים, ואף אחד לא מכה בידי. אומר אולי, זה אותו כלל. כל שאילו בנכסא הגר קונו, בנכסא חבירוי קונו. כל שאילו בנכסא הגר לאי קונו, בנכסא חבירו לאי קונו. אז צריך להבחין, מה שכתוב בנכסא חבירוי אי קונו, אין הכוונה שבזה נעשה הקניין. בשונה מה שכתוב בנכסא הגר קונו, שהכוונה שבזה נעשה הקניין. בנכסא חבירו קונו הכוונה, שיש לו חזוקה. הקניין היה על ידי כסף, על ידי שטר, הוא יכול להיות על ידי חזוקה. דהיינו, הוא מייסד כך. כל חזקה רעועה, היא לא מספיק במעשה בעלות, שאם הוא עושה אותה בנכסא הגר, הוא עושה את הפעולה הזו, או שהוא קונה מחברו קרקע, שהוא אמר לו, ליה זה יקוקני, הוא לא קנה, למשל. אדם רוצה לתפוס נכס של גר, הוא מעמיד שם בהמות, הוא מעמיד שם תנור, הוא מעמיד שם קיריים, זה לא חזוקה. זה לא נוהל גוד הפורץ, לא עשה שום תיקון בקרקע. אז גם בניכסא חביר הוא ללא איכון, הכוונה. שאם הוא עשה כזה שימוש שלוש שנים, והוא רוצה להשתמש בחזקה זו כראייה שהיה קניין כלשהו לפני שלוש שנים, זו לא ראייה. אומר הרשב"ם, מה תענה לי איך תרנגולים לתוך הביס? כתוב שבזה יש לו כן חזוקה. בניכסא הגר בדי זה לא חזוקה. אדם שרוצה לתפוס בית של גר, על ידי שהוא מכניס שם תרנגולים שהסתובבו. זה לא תיקום בבית, וגם לא ישתמש גופו, כמו הציע מצויס. אז אינו חן יכלו כך להפריך את דברי יולה, רק רבשי שס עדיף המיניה קופוריך. הרשב"ם מציין שיש שרוצים לומר, שייכניס תרנגולים זה כן חזוק, אבל ניחסגר. כי אם הוא מכניס תרנגולים, הוא נועל בפניהם את הדלת, אז אין נוהל. אבל הרשב"ם, כמו שהוא כבר ייסד, דלוי לא כטויספס, שנעילה דלת זה לא חזוק, כי זה רק מבריח הרי, לכן הוא אומר, אינו חן יכלו להקשות מי יכניס תרנגולים, אך מסקיפלו רב שיש יש יותר חזקה, יסודית. וכלו להו? ואתה מדמה חזקס ראיה של שולי שונים, שזה תלוי בקפיידה, לחזקס קיניה שתלוי בתיקון הקרקע? שתי הוכחות שאין קשר בין שתי הדדיונים. והרי ניר, אדם חרש שדה, ובניך סגר קונו, אף לא עשה חרישה אחת, רופק בפור תקנה. בניך סיכה ואירולי קונו זה לא ראיה, כמו שלמדנו דף ל"ז, לכולם מניר לה וחזוקי, אדם חרש שדה שלוש שנים. הוא אומר, אף אחד לא מאכב ידי, זה סימן שקניתי את זה. הוא אמר לבעל הבית, לא היה אכפת לי, כל מה שאתה רק חורש, אתה מכין לי את האדמה, לא הייתה לי בעיה עם כך. אז רואים שאין קשר? הוכחה שנייה. וראי אכילס פיירויס, הבסיס של חזקה שריי מה זה? אכילת פירות. דבניכסי חוויירוי קונו, מה הכוונה קונו? שוב, זה ראייה, שהוא קנה זאת לפני שלוש שנים. אם שלוש שנים הוא אכל פירות השדה, זו חזקה שריי. בניכסא הגר לא אכונו, כמו שכבר הזכרנו דף נ"ד, אדם אוכל פירות, אדם קצץ ענפים מדקל להכיל את זה לא חזוק אלי קניין, צריך תיקון, נוהל, גודל, פורץ. <אז> אלו מרב נחמנו מראבה בר אבואה, באמת צריך לשנות לגמרי את ההבנה במשנה. ודאי, שאם מדובר באיש נוכרי, שבא ומעמיד בהמות בחצר אחרים, שאין לו שום שותפות בחצר, אז ודאי שתהיה לו חזוק. אין בני חצר מניחים לנוכי להשתמש את השמישין הללו בחצר שלהם, אלא אם כן נטלו רשות מהם. ואם לא ביחו בתוך שלוש שנים, ודאי שיש לו חזוקה. בין באופנים של הרישה, בין באופנים של הסעיפה. אוכל משנתנו בחוצר השות פינסקינן. יש כאן חצר משותפת בזמנם, כך היה כמעט כולם גרו כך. מראשוס הרבים נכנסו לסמטם, הסמטה נכנסו לחצר, החצר הייתה משותפת לכמה בתים. אז מה קורה? אחד מהשותפים... העמיד בהמות בחצר המשותפת, העמיד תנור, העמיד אשפה, ושאר השותפים לא מיחו בו. סתם כניסה עומדת לגניסה וליציאה, לא להעמיד שם בהמות וחפצים לזמן מרובה. והוא טוען, זאת אומרת, שהגעתי להסכם איתכם, יש לי ראייה, מכך שלוש שנים, לא מחייתם, אז יש לי כאן זכות לעשות זאת תמיד. אבל בזה מחלקת המשנה, ובמודק אדי, סתם מעמיד, בלי בניין, לא הקפדו שותפים זה על זה. הם אומרים. כל מה שלא מפריע לנו, שיעשה מה שהוא רוצה, יפריע לנו לסלק אותו. המחיץ אדם בונה, קאבדה, מי ש... דשתקו ולא מיחו? ודאי ברשותן עשה, והוא נאמן לטעון שהוא קנה מהם את הזכות ואה וחזוקה. הוא קנה או קיבל מתנה. שואלת הגימורי, הוא ובעמודי קדילוי קאבדה? שותף לא מקפיד בדרך כלל לחברו אם הוא סתם מעמיד? ועוד נען שאפילו אחד השותפים הוא עצמו עומד או עובר בחצר זה נקרא שהוא משתמש בשל חברו. מה ראינו? משנה במסכת נדורים, השותפין שנודרו הנועה זה מזה. יש כאן חצר משותפת לרובן ושימן. דרך החצר רובן נכנס לביתו ושימן נכנס לביתו. רובן ושימן נדרו, רובן אדר אני לא אענה משימן, שמן אדר אני לא אענה מרובן או אחד מהם נשא נדר, לא משנה. לי להיכנס לחוצר. למה? אומר הרשב"ם שכל זמן שלא חילקו את החצר ביניהם, החצר משותפת, נכנס כל אחד בחלק חברו. אז כשרובה נכנס, הוא נכנס לחצרו, ולחצרו של שמעון. הוא נהנה משמעון, אסור לו להנות מנכסיו מח... של שמעון, קום לבליחל דבור, אז מה רואים? שאפילו עמידה, זה נחשב שהוא נהנה משחברו. אומר הרשב"ם די מיסא דליקא בדי... אם אתה אומר שעל העמדה של בהמות, כל שכן העמידה של אנשים, אז הוא לא מקפיד, זאת אומרת... שהוא הפקיר, כל אחד מהשותפים מפקיר לכל בני החצר לעמוד בו. אפילו את הבהמות הוא מרשה לו להעמיד. אז ממילא לגבי העמידה אין לו חלק, אז כשראובן נכנס לחצר המשותפת, הוא נחשב שהוא נכנס, שהוא עומד בחצרו של שמן והוא נהנה ממנו כשאסור לו ליהנות ממנו בקוינום. שמן כביכול, גם ראובן, מפקירים את הזכות הזו לכל בני החוצר שהם יכולים לעמוד ולהעמיד מתי שהם רוצים. אז איך זה מתאים דיברים משנתנו? אלו אה, לא מרב נחמן אמר רבה בר אבוה. אין אוחנמי. בחצר שותפים מקפידים גם על המידה ואם הנידון יהיה בחצר, אז באמת, אם אחת מהשותפים יעמיד תנור או בהמות בחצר, אפילו לא דבר קבוע, תהיה לו חזוקה. אוכל משנתנו ברחובו של החוירי בתים עסקינם. היה חצר לפני הבתים, היא צריכה להיות פנויה. דרכה נכנסים ויוצאים. יש רחבה, כזה, מחסן כזה, חצר פתוחה, מאחורי הבית. שם בדרך כלל מחסנים דברים. אז במודק קדים אחד מהשותפים ברחבה המשותפת העמיד לא יקבדה, אכן אין לו חזוקק. והמחיץ יקבדה. רב פופו אמר, הוא אומר באופן אחר, עידי ועידי בין משנתנו בנמישתא בנדורים, בחוצר השותפים, ולא ברחבה. רק בחצר, מה שאלת? פעמים שנה רואים העמדה לחוד לא יקבדה, שם רואים שכן קבדה. האמת היא שיש כאלו ויש כאלו, ואי כדא גם על העמדה לחוד, ואי כדא לא יקבדה. ממילא כשיש לנו ספק, אז גא במומויינה, לעניין משנתנו של שאלה של ממון, לקולה. אז הרשב"א מסביר היא, אדם אסור לו להשתמש בשל חברו ללא רשות. השועש ללא מידה אז גזלן. אז כשאחד מהשותפים בא לשאול אותנו, אני רוצה להעמיד בחצר המשותפת בהמות. האם מותר לי לעשות זאת, או שאני צריך לבקש רשות מהשותף שלי? אנחנו אומרים לו, אתה יכול ללכת לקולה. אתה יכול לקבוע שהשותף שלך הוא מאלה שלא מקפידים. אז אני לא חושב שיש לו מידה, סתמיד. ממילא גם אין לו חזוקה. כי מה נאמר? שלוש שנים עשיתי את זה ולא מחית. הוא יכול לומר מה ששתקתי? אני מאלה שלא מקפידים. אבל גם באיסור, אם הגיעה שאלה של איסור, שאלה ביורדיה. אדם עשה נדר, הוא לא ייהנה משותפו. לחומרי, הוא בא לשאול את הרב, מותר לי להיכנס לחצר המשותפת? אומר לו הרב, ייתכן שהשותף שלך הוא מאלה שמקפידים. ומילא כל סופק ייסורי דוי רייס זה לחומרי. דרך נוספת, רבי נאמר לא אוי לא, לא יקבדה. שותפים לא מקפידים על עמידה לחוד, גם מעמדת בהמות כמו שראינו במשנתנו, לכן זה לא חזוקי. ולכן באמת גם בנדורים, לתשעית הסרחובי, מותר להיכנס לחצר משותפת. זה לא נחשב שהוא נכנס לתוך של חברו. ואו מאנה המשנה בנדורים שאסרה על שותף שהדיר הנאה, הנאה משותפו להיכנס לחצר המשותפת? רב לזרי, שהוא מחמיר בנדורים יותר מחכומי, והוא אומר שאפילו דבר שאינו הנאה כל כך אסור. נתניה, רב לזרי אומר, אפילו ויתור אוסו במוד הרנוע. הרשב"ן נותן דוגמה לוויתור. חנווני שמוכר אגוזים. כמה עולה מהאגוזים? עולים פרוטה. אדם בא, שולח את הילד, תקנה לי אגוזים, שולח אותו לחנווני. מגיע לחמבון נותן לו פרוטה, החמבון תמיד נותן בונוס, לפעמים. הוא מניח לו 101 אגוזים, 102 אגוזים הוא נותן לו. אז מה קורה אם אחד מודר אנוי מחמבוני, הוא נדר אנוי לא ייהנה מהחמבוני הזה. אז מותר לו לקנות אצלו, כי הוא לא נהנה ממנו, הוא משלם תמורת האגוזים. אבל מה קורה כשהחמבוני מוסיף לו בונוס? הוא משלם לו פרוטה, פרוטה כמה זה? 100 אגוזים. הוא, מכ... הוא מכניס לו עוד 1 או שתיים. אז הסחרחומים אומרים הוא לא נותן לו סתם מתנות, הוא לא נותן את זה לכל אחד, הוא נותן רק למי שקנה. זאת אומרת שהוא מוסיף את זה על החשבון. כאילו אם היה מוכר 101 אגוזים בפרוטה זה היה מותר. כביכול, הוא כתוב באמת על המחירון של 100 אגוזים בפרוטה, אבל הוא מוסיף בונוס. אז מותר לעשות זאת גם במודרנוע. הבלזר אומר לא. אפילו שלכולם הוא עושה את זה, הוויתור הזה של אגוז נוסף, שתי אגוזים נוספים, אסור לו לעשות. אז כמו כן עמידה בחוצו, שבדרך כלל שותפים מפקירים את הזכות הזו אחד לחברו, אסור להיכנס לחצר, ואפילו ויטור אוסור, המשנה בנדורים, כדעס רבי לזור. מביאי הגימורי עומר רבי ירחונון משום רבי בנועי, בכויל שותפין מאקווין זה זה. כל תשמי שהוא קבוע בחצר, לא מחובר, אלא שעושים אותו תדיר, למשל העמדת בהמות, תנור, קיריים, שממעטים מהשטח של החצר, אז יכול אחד מהשוט שנעכב על חבריו, דהיינו, יש כאן למשל חצר עם שלוש שותפים. אחד מהשותפים אומר, אני רוצה להעמיד תנור. אתם גם תלמיד את התנורים שלכם בחצר. השותפים האחרים אומרים, אנחנו לא רוצים, רוצים שיהיה פנוי. הם מעכבים עליו, שלא יצא את התנור שלו. חוץ מן הכביסו. אבל אם הוא רוצה לכבס, רוצה שאשתו תכבס את הכביסה בחצר, הם לא יכולים לעכב עליו, הוא יכול לעשות זאת בעל כורחם של החברים שלו, השותפים. למה? כי מה האפשרות השנייה? ללכת לכבס ליד הנהר, במי הנהר. שאין דרכון של בנו איסיסוייל, ליזבזו איס על הכביסו. אומר הרשב"ם שצריכות לעמוד שם יחפות לגלות שוק לעמוד בנהר. מביאה הגימור אגב זה ואוי אינו מרועיז ברו כתוב בפוסק. מה הכוונה? עומר הבכי ברבי הפסוק משבח את מי זה שאין מסתכל בנושים בשור שאין גסל הכביס או בשעה שהולך על שפת הנהר. המנהיגור שאומר שכמובן מדובר בנשים גויות כי ישראליות לא עומדות שם ועושות זאת. וראה את הגימור אין חדום שהפסוק משבח אותו אם מוצא מיניו דהיינו שאם לא יצא מיניו הוא לא יהיה לא צדיק ולא רשע זה, זה, זה מידת, מידת חסידות כזו. אז באיזה אופן מדובר? אידי כדרכה חריטי, יש לו דרך אחרת ללכת, לא דרך שפת הנהר, והוא לר דרך שפת הנהר, ראשו. הוא אומר הרשב"ם, ואף על פי שאוי צמינו והוא רשע, שלא אוי אלוי לקרב ולא להרחיק מן האווירי, כמו שאמרו בחולין, הרחיק מן הקיום. אידי לכא דארכא חריטי, הוא חייב לעבור דרך שפת הנהר, אונס הוא אם הוא מסתכל דרך הליכתו. ואינר סחמון דפטרי, למה הפסוק מזקיק אותו להצים עיניו? עונה הגיבורי, לא ילום דלקד רק אחרית, ואפילו אוכל אלה למי אף נפשי הוא צריך לעטות עיניו לצד אחר. זה מה שהפסוק משבח אותו, שאם הוא עושה כן, אז הוא חוסיד. כיוון שהזכרנו את דברי רבי בנוי, מביאה כעת הגימורי, בעמוד הזה ובעמוד הבא, דברים סביב רבי בנוי. אז קודם כל, בואי מיני רבי ירחנון מרבי בנוי. חלוק של תמיד חוכם כיצד? חלוק זה הבגד התחתון שלובשים על הבשר. איך זה נראה? אז הוא אמר לו, כל שאין בשורו אין נירס מתחתו, ואז הרשב"ם מסביר שיהיה ארוך עד פיסת רגלו, ממש עד הרצפה, שלא ייראה כשילך יחף. הרמב"ם, הוא מסביר שהחלוק לא יהיה שקוף, שלא יראו את בשרו מאחוריו. טל של את המתחוכם שואל אותו כיצד? איך נראה הנירה המקטורן שמתכסר בו על כל הבגנים שהוא לובש? אמר לו רבי בנועה, כל שאין חלוקו אין נירס מתחתו טפח. ודאי שהוא מגיע עד הרצפה כמו החלוק, הוא יותר צנוע. המספיק שיהיה ארוך שישאר טפח מהחלוק אחריו. שולחון של תמיד חוכם כיצד, עונה לו רבי בנועי, שני שלישי גדיל ושליש גלי ואולוב כאור רויס וירק. גדיל זה המפה, השם שערוגה ועשייה גדילים לשון צחו, אומר הרשבם. עכשיו מה הכוונה שני שליש ושליש, אז הרשבם מביא שתי פירושים, פירוש אחד שיושבים רק מצד אחד של השולחן, אז שני שלישי רוחב השולחן מכוסי מפה. איפה שהאוכלים יושבים, הם מקנחים את פיהם במפה, על זה הם מניחים את הלחם. השליש החיצוני שרחוק מהם, הוא מגולה ממפה להניח עליו קערות וכוסות, שלא ילכלכו את המפה ויתבזו האוכלים. פירוש שני שיושבים משתי הצדדים. אז מה, יש שליש ליד האוכלים מצד זה, ושליש ליד האוכלים מצד זה, והשליש באמצע הוא בלי מפה, ושם מניחים את הקערות והירקות. עוד דבר, בטבעתו היא מבחוץ. השולחן... היה הייתה כזו פלטה, שהרימו אותה ותלו אותה לקיר. על הקיר, אז היה לזה טבעת. אז הטבעת מבחוץ, לא לצד האוכלים, אלא לצד הנגדי, שלא יפריע להם כמו שכבר נראה. בקשה הגימור ואותן, יש הטבעת מבפנים, בצד שסמוך לאלה שיושבים ואוכלים. עונה הגימורת, תירוץ ראשון לא ייקשי, או דאיכה ינוקה. אם יש ילד קטן שיושב אצל אביו לאכול, אז צריך להושיב את השולחן שהטבעת תהיה קבועה מבחוץ. כי התינוק עלול לשחק בטבעת ולנענע את השולחן. עוד דלכה ינוקה, אז יעשה מבפנים, ולא יאבכנה החוצה, פן ייכשל בהשמש שהולך ובא סביב השולחן, המלצר. ואי בו יסיימה או ואו, גם הממרי של רבי בנוי וגם אברהים סדל, דלכה ינוקה, ולא כשם, אם יש שמש מלצר שמשמש אותם, יעשה זאת מבפנים. פן ייכשל בהשמש. אז נכון שזה מפריע להם, אז זה פחות מפריע להם אשר השמש עלול להיתקל בזה. עוד אלה לקשעמי יעשה אם בחוץ, ולא אם בפנים פן יוזקו באוכלים. אבל צריך תמיד, אם יש שמש, לדאוג לא יותר, כי הוא יכול פחות להיזהר, כי הוא הולך, והם יושבים. ואם בו יסיימי הו ועוד אי קשעמי, ולא יקשי הו בימומי, זה ביום, מואר, השמש יכול לראות ולהיזהר, אז יעשה לו בחוץ שהוא ייזהר, לא אם בפנים, כי הוא מזיק לאוכלים, המקום נהיה צר. או בלילה שחשוך, צריך לדאוג לשמש ולעשות זאת מבפנים. עד כאן, דיברנו על שולחן של תמיד חוכם, ושל המואר דוימה לימדורו וגדי אירויס מקיפו איסו איסו. כמו מדורה, אש באמצע וגדרות מוקפים מסביב, כך גם כאן המפה והלחם באמצע והקרות סביב, בלגן אחד גדול. הוא שואל אותו גם, רבי יוחנן רבי בנוי, מיתו של תלמידי חכמים וכיצד? אז הוא אומר לו, כל שאין תחתהו אלא סנדולים במויסה חמו ומנעולים קשומים. הרשב"ם לומד שבמויסה חמו הם הלכו מנעלים, במויסה קשומים הם הלכו סנדלים שזה יותר סגור בשביל התית. אז ממיל מתחת למיטה רש"י בסוקי אומר שלהניח שם כלים שצריך כל הזמן להשתמש בהם זה לא טוב, זה אי צניעות כי הוא מרגיל את בני הבית לבוא לשם. הרשב"ם אצלנו אומר שגם אוכלים זה ודאי שאסור להניח תחת המיטה אפילו מחופים בכלי ברזל רוע רע שואה עליהם. אז ממילא מה הוא מניח שם? רק דברים שפעם בחצי שנה צריכים אותם. הסנדלים שולחים אותם עם אויסקשומים אז בקיץ מניח אותם תחת המיטה ולהפך המינולי מניח שם עם אויסקשומים הוווה של המורץ, פיתח את המיטה שלו, מה שקורה, דוי אויצר צרבולוס, כמו איסה בלוסה, וגימורש שבס, שאיסה מעורבת במינים הרבה, אויצר בולוס בגיטין, אז כרגע מיטס המורץ, כל דבר מניחים תחת מיטתן, או איכלים וקהלים. עד כאן דף נ"ז.